נשפך וחוסר מתהפך ושוב מסתבר בלי קשר אין קשר מה מסתתר מאחורי הגישה אולי יש קוד ויש שיטה ואין קשר אין קשר עולה ויורד ללא שיטה מתחמק ואין בו אחיזה כסף, כסף, כסף שורף לי אקסה חיית כסף, כסף, כסף בא ונעלם מיד אין שקט ואין שלווה אין הגנה ואין תרופה ואין שקט ואין שלווה אין הגנה ואין תרופה הכל מתברג לתוך המבנה מה שנכנס תמיד לא יוצא בלי קשר אין קשר מהר מה שחזר אפילו אם זה פחות או יותר בלי קשר אין קשר עולה ויורד ללא שיטה מתחלק ואין בו אחיזה כסף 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 שורף לי אקסה חיית כסף, כסף, כסף בא ונעלם מיד אין שקט, אין שלווה אין הגנה ואין תרופה כי אין שקט, אין שלווה ואין תרופה כסף, כסף, כסף שורף לי אקסה חיית כסף, כסף, כסף בא ונעלם מיד אין שקט, אין שלווה אין הגנה ואין תרופה כי אין שקט, אין שלווה אין הגנה ואין תרופה